אני זיו קורן, אני צלם עיתונות ודוקומנטרי, מצלם כבר בערך 25 שנה. צילום זה גם מקצוע שיהיה וגם התחביב. לא תתפוס אותי בלי מצלמה. צילמתי כמעט בכל מקום שאפשר להיכנס עם דרכון ישראלי. אם זה אפריקה, זה נמיביה, בוטסואנה, זמביה, במזרח, זה לאוס, קמבודיה, וייטנאם, מונגוליה, סין, הודו, סרי לנקה. כמעט כל חור בעולם. המשיכה האינסטינקטיבית שלי למדינות עולם שלישי. כי שם קורים דברים שהם, יש משהו נורא אותנטי, שזה הולך ונהיה קשה למצוא אותם, אבל עדיין יש. איזה עוצמה, איזה צבעוניות, זה פשוט רגע מרגש. אני עושה אלבומים מכל הנסיעות שלי. את האלבום הראשון שלי עם לופה התחלתי כשלופה פתחו את, עוד לפני שלופה ידעו שהם לופה. אנחנו חיים בעידן שבו כולם מצלמים אלפי תמונות. מה שנשאר באמת, זה הרגע הזה שאתה שולף את הספר והרגעים הגדולים שלך נמצאים שם. לופה בעצם מאפשרת לכל אדם לאסוף את החוויות שלו, ולא משנה אם זה בטלפון או במצלמה, להעלות אותם דרך האפליקציה, ונהיה קסם ויש ספר. זה לא דורש ממני כמעט שום דבר מלבד לצלם טוב ולתת ללופה לעשות את שאר העבודה. כשאתה פותח את הספר ויש לו, זה דפוס, אתה מריח את הנייר ואתה רואה את התמונות שלך מודפסות בתוך ספר, הדבר המדהים הוא שספר נשאר לנצח.